הכיבוש. עקיבא ואני מכירים מגיל 19. התקבלנו יחד לצוות הסיור. הוכשרנו יחד. לחמנו יחד במבצעים הרבים במלחמות השונות. מעופרת יצוקה דרך צוק איתן. וכמובן במלחמה הנוכחית. איך אוכל להיפרד ממך? כבר כמה ימים שאני נאבק בגעגועים אליך שמפלחים לי את הלב. הלוואי שאי פעם אוכל להסביר לעם ישראל מי היית. הלוחם הכי ידען במקצועם. חזק, טוב לב. צלף חד פעמי ששמו הלך לפניו בכל החיל. גם כשהפכתי למפקד מעולם לא חשתי שוני בינינו. היית תופס אותי בלילות אחרי שכולם נרדמים ומדייק אותי. אומר לי איפה עשיתי טוב, איפה פחות. היית לי למצפן ערכי ומוסרי. מהרגע שהתעוררתי בטיפול נמרץ, שאלתי אם שרדת, אם אתה בחיים. רגע לפני הפיצוץ עוד התגאית בפניי בתואר בהנדסת מכונות שבדיוק סיימת. הספקת לזרוק לי בדיחה צינית אחרונה על המקצוע שבחרת לעצמי. אתה רואה עמדי, ככה אמרת, יש אנשים שעושים משהו רציני עם החיים שלהם. אני מעריץ אותך, אני אוהב אותך לאט. למשפחות של גברי והכיבוש אני מבקש לומר לכם, אני מצטער שלא עמדתי במשימתי כמפקד, להשיבם הביתה בשלום. הכאב הזה ילווה אותי כאות קין עד יומי האחרון.